אז אהובי ויקיריי, גיבורי החיל, אשריכם ישראל, אני מאוד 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 שמח ומאושר לדבר היום על נושא שמי שמכיר אותו לא מספיק, צריך לחזור עליו, ומי שלא מכיר אותו הוא בבעיה קשה. למה? כי הוא לא רק נכון לקשר בין אישי, אלא הוא גם נכון לקשר עם בורא עולם. הנושא זה זוגיות. היום רבי דביר ראה אותי, אמר לי, הרב, מה אתה דבר היום על זוגיות? דבר איתנו על יראת שמיים, דבר איתנו על אמונה, דבר איתנו על קדושה. מה אתה דבר על זוגיות? ואני חושב שזוגיות זה הדבר הנחוץ והחשוב ביותר לעובד השם. למה? כי בסופו של דבר כל אחד ואחד, ברוך השם, בחורים הצעירים שלנו, הבחורות הצעירות, מכינים את כל הקרקע בימים שלהם בשנים הראשונות של החיים, גיל 20, גיל 25, 30, בשביל מה? בשביל להיות מוכנים לחיי הנישואים. מי שלא מתכונן לזה בעיה שלו. אבל באמת אנחנו חייבים להתכונן לזה. למה? כי זה עיקר החיים. עיקר החיים זה לחיות בבית וידעת כי שלום עליך. שיהיה באמת שלום בית. זכו שכינה ביניהם. אם אין לך עם אשתך שלום בתוך הבית, הקדוש ברוך הוא לא שם. הקדוש ברוך הוא לא נמצא איתך. למה? לא זכו אש אוכלתם. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך אש, רוצה שיהיה לך כיף בבית, שיהיה לך שמחה בבית. ולכן, כשבן אדם יתכונן לחתונה, הוא יגיע מוכן, ולא רק שהוא יגיע מוכן, אלא הוא יעביר את החיים האלה עד החתונה על מי מנוחות. אבל אדם שלא מתכונן, הוא יעשה טעויות, בוודאות שהוא יעשה טעויות, בוודאות. השאלה כמה הוא יצטרך לשלם בשביל לתקן את הדעיות האלה. ולפעמים המחיר גבוה מדי. למה? זה לא רק כסף, זה סבל. אני מכיר בחור ובחורה שהתחתנו, ורק אחרי 10 שנים, הם הצליחו להשתחרר מהסבל שאפף אותם, בגלל טעות אחת, תקשיבו אותם לכם, טעות אחת קריטית, שאני יכול לציין אותה בפני, בגלל, בפני פעת הציבור והמקום, טעות אחת שהוא עשה, הזיקה לו לחיים 10 שנים, ורק אחרי 10 שנים, אחרי שהלכו לפסיכולוגים, ואנחנו נותן, נסתדר. חבל. אתה יכול להגיע לחיי הנישואים שלך נקי, טהור, בכיף. ואני תמיד אומר את זה. באנו לעולם הזה, אנחנו חייבים ליהנות פה. מי שלא נהנה פה, מי שסובל, מי שיש לו פחדים ודיכאונות, לא רק שהוא לא אוהב את השם, כי כל יורתו שתהיה שמח, הוא גם פרייר. כי השם כתב לך בתורה, איך אתה תהנה מהחיים במקסימום. אז מה עורר אותי לדבר דווקא על הנושא הזה? מכתב שקיבלתי. תקשיבו מה כתוב. מה זה רעיה? מה זה אישה? זה כאילו יש, יש איך זה נקרא? מילון, אבן שושן. מה כתוב במילון? רעיה, כמובן שזה בצחוק. אישה שתמיד תגן עליך, תעזור לך, תתמוך בך, ותעבוד יחד איתך, כדי לפתור את כל הבעיות שכלל לא היו לך אם היית נשאר רווק. זה כואב לי לשמוע את זה ולראות את זה שבן אדם תופס, וזה, תדעו לכם שיש בדיחות אין סוף על הזוגיות. למה? כי מה זה בדיחה? בדיחה מורכבת ממציאות מוגזמת קצת. וזה מה שקורה היום. לכו היום בשוק, תראו מה זה אישה בעיני גברים. אתה תשמע מכל אחד דעה אחרת, אבל בסופו של דבר המכנה משותף הוא שיש קצת זלזול, קצת בן אדם שחי עם אישה ולא מרוצה ממנה, חוסר שביעות רצון. למה? למה אתה חי עם אישה 60 שנה, 70 שנה, אתה חותר אחרי יום עבודה, אתה רוצה לעזור לבית של רוגע, של שלווה, של שמחה, שיש מישהי שאוהבת אותך, גם אישה יקרה רוצה לחזור מהעבודה לבית, שיש גבר שידע שהוא נאמן לה, והוא יהפוך את העולם בשבילה. זאת ההרגשה שאישה צריכה לחיות בכל הזמן. ואם אתה לא עושה את זה, אז זה לא יקרה. הרבה אנשים בטוחים שיודעים כבר בעל פה מה זה אישה. הוא בטוח, אני, מה קרה לך עדיין כמה בחורות הייתי בחיים שלי? אני יכול לספר לך כבוד הרב איך מתנהגים, איך מתייחסים לאישה. אבל מה תורת הוצאה? לצערי הרב, 43% אחוזי גירושים, כל יום בדרכות בית המלך בתל אביב, 80 זוגות מקבלים פלומבה של גט, מקבלים גט. זאת אומרת, זה נתון מטורף. איך יכול להיות שאנשים מאוהבים התחתנו לא בגלל שהכריחו אותם, רצו אחד את השנייה, רצו אחד את השני. ובסופו של דבר, אחרי שנה, במקרה הטוב,
פתאום יש פיצוצים, לא רוצים לחיות ביחד, ועל מה? על שטויות. היא לא סוגרת את השמפו. לפעמים אני שומע טענות, סליחה מכבודכם, שבגן חובה, אני פותר אותם בככה. והכל זה, הכל שטויות, זה כל עניין של... הכל זה עניין של חוסר הדרכה. אז בואו מתחיל את הדרכה היום. בעזרת השם יתברך. כמובן שצעיר כמוני, אני צעיר סך הכל, אני לא זקן לבן, אני לא יכול לדבר על שלום בית. כי מי אני שאני אגיד, עשיתי והצלחתי. אני יכול להגיד כדבר? לא יכול, למה? כולם מה שטוב לי, לא טוב לך. הנה, החבר פה אמר לי אתמול שלשום, שקצת הוא מבין בענייני החומר הלא קונבנציונלי. אתה יודע, ככה בקוקאין, במריחואנה, הדברים האלה. אז שאלתי, תגיד לי, איך החומר הזה עובד, איך החומר הזה עובד? מעניין אותי, בסדר, אני אוהב להתעניין. הוא אמר לי, תדע לך דבר אחד, החומר, אותו חומר, עליך הוא עובד בצורה מסוימת, על האהוב בצורה מסוימת, עליך, כל אחד מקבל את ההשפעה של החומר בצורה אחרת. אחד זה שלילי, אחד זה יותר שלילי, אבל המחנה המשותף שהכל שלילי, סתם, אני צוחק. יש כאלה שצריכים את זה. יש כאלה שצריכים קנאביס כדי רפואי, כי זה חשוב להם לבריאות, זה סובלים. אז הנקודה העיקרית היא, חברים יקרים ואהובים, שאני לא יכול להגיד לכם, עשיתי והצלחתי, וניצחתי בשלום בית. אין כזה דבר. אנחנו לומדים את זה על פי התורה. לא שכח שהייתי בחור, מה זה בחור? הייתי נשוי סך הכל שנה. לפני בערך 13 שנה. אז אני... ושוב אני אדבר באיזה מקום. זה היה אז ככה, זה היה לי לא שהבן איש חי. אז בהילולה, אני דיברתי איתם על שלום בית, לא יודע איזה אומץ היה לי, אבל הייתי בהתלהבות, בשנה הראשונה של שלום בית, דיברתי איתם על שלום בית. בא אליי אחרי הרצאה איזה בחור אחד בן 60, אני בן 22, בא אליי אחד בן 60. הוא אומר, תגיד לי, בחור, בן כמה אתה? הייתי בטוח שהוא רוצה לפרגן לי. אמרתי לו, אני בן 22. וכמה אתה נשוי? אמרתי לו, אני נשוי שנה. הוא אומר, תגיד, איך יש לך אומץ לדבר על שלום בית? אתה יודע בכלל מה זה אישה? צברת על הכביש כמה קילומטרים, מה אתה מדברת על שלום בית? אמרתי לו, אוקיי, למה? אמרתי משהו, עשיתי טעות בדרשה? הוא אומר לי, כל מה שאמרת, אמת, אבל הפוך. הכל הפוך. תראו, למה אתה אומר ככה? הוא אומר לי, בואי למד לך בחור צעיר מה זה אישה. אתה אמרת שאישה זה דבר טוב, אישה צדיקה. תקשיב, אתה אומר את אישה. אישה זה כישוף. ואני אגיד לכם, הוא אמר לי עוד 5 דברים, אני לא רוצה להגיד כי זה באמת יכול לפגוע באנשים. הוא אמר לי 5 קללות אנשים שהאוזניים שלי הצטמרו לשמוע את זה. ואני אמרתי לעצמי בלב, דמי דוד, איך יש לך אומץ לדבר על שלום בית? מי אתה בכלל לדבר על שלום בית? הוא צודק. מה התשובה? אני לא מדבר אני על שלום בית. אני אומר מה התורה הקדושה אומרת על שלום בית. אנחנו לא לומדים מעצמנו, על פי הפסיכולוגיה ועל פי הסטטיסטיקה, איך פועלים בתוך בית של תורה, בתוך בית של זוג יהודים. אנחנו לומדים את זה מאברהם, מיצחק, מיעקב. ובאופן מפתיע, חברים יקרים ואהובים שלי, אנחנו לומדים את זה הפרשה, פרשת ויצא. אני אגיד לכם כלל אחד, כלל אחד פשוט. שלום בית בכלל אחד קטן, בגדול. כמו שאותו הזקן בא להילל, אמר לו, תלמד את כל התורה רגל אחת. הרגל אחת, שימו לב טוב. בשביל שיהיה שלום בית בבית, צריך 3 אצבעות. הגבר צריך אצבע אחת, האישה צריכה 2 אצבעות. נכון, נשמע לכם קצת מופרך? שימו לב איך זה עובד. בשביל שבעלך גברת יקרה, יהיה מבסוט, יהיה שמח, יהיה מאושר, יהיה לו כיף בבית, את צריכה רק 2 אצבעות. לוקחת אותם, דוחפת את האצבעות האלה לתוך האף שלו ומרימה לו את האף, זה הכל. תרימי לו את האף! תגידי לו, אתה גבר מספר אחד בעולם, handsome man, gorgeous, תני לו במחמאות שהוא אפילו לא מבין באנגלית. תגידי לו, אתה בשבילי מלאך המושיע, באת אתה האביר על סוס הלבן. אם ככה תגידי לו, תדעי לך, הבן אדם הזה כל היום רק יקרקר סביבך, מה את רוצה אשתי היקרה ואהובה? אני אומר לכם את זה בידיעה ברורה, זה פשוט. ולמה האישה צריכה, למה גבר צריך אצבע אחת? הוא צריך אצבע אחת, כי אנחנו אומרים, רבות בנות עשו חיל, ואת עלית על כולנה. תצביע אליי ותגיד, את
האישה הטובה ביותר בשבילי בעולם. כלומר, תן לה מחמאות. אישה, מה שהיא רוצה בחיים שלה זה להיות נאהבת על ידי בעלה. רק תגיד לה שאתה אוהב אותה, זה הכל. אבל לא סתם, אתה אוהב אותה באמת. כשאתה מגיע איתה לאהבה אמיתית, והיא מאמינה לך שאתה באמת אוהב אותה, אתה מסודר, אתה לא צריך לשטוף כלים, אתה לא צריך לעשות ספונג'ה, אתה לא צריך לעשות לה עכשיו הוכחות, קניות. אם מאמינה לך, אתה יכול לנסוע לחול חופשי, תסמוך עליך. יפגשתי את פה מבחור אחד בחול, היא אומרת לו, איפה אתה? הוא אומר לה, אני כאן וכאן. תעשי בבקשה שיחה, תעשי, בוא שיחת וידאו. טוב, בסדר. מסכנה, היא לא רגועה לשנייה אחת, כי בעלה ייתכן מאוד שהוא בוגד בה. אין ביניהם אמון. וזה לא בית אמיתי, זה לא שלום בבית. אמרתי לכם, זה שיעור שעבר. שאני כל כך מאושר, אשתי סומכת עליי, עד כדי כך שאני אמרתי לה, אמרתי לאשתי, אני מבקש ממך, תקחי את המצלמות, יש פה מצלמות במדרשייה, תקחי את הקוד של המצלמות, שתראי מה קורה פה במדרשייה, שתראי אותי במשרד, לפעמים אני נשאר פה עד שעה שעה לפנות בוקר, תראי מה קורה איתי. היא אומרת לי, לא מעוניינת, אני לא רוצה, מניח עליהם שעוממת, לא רוצה. זה בשבילי היה כאילו כמו תפיחה על השכם, תקשיב, הכל בסדר, ברוך השם. אני מאוד נהניתי מזה, למה? קודם כל היא צדיקה, שככה אומרת, זה ודאי. אבל אני גם שאלתי אותה, איך את לא מפחדת, איך את באמת ככה סומכת עליי? אז היא אמרה לי, רק לך יש מה להפסיד. אם אנחנו מבינים את זה נכון, אהובה ויקיריי, כשיש בבית כללים נכונים, והגבר עושה מה שצריך, האישה עושה מה שהיא צריכה, לא טכני, אלא באמת, הכל מסודר. זה בקצרה, מה זה שלום בית? הרגל אחת. עכשיו בואו ניכנס טיפה לעומק, נגלה עוד רובד מאוד מעניין. התורה מספרת לנו בפרשה הזאת על יעקב אבינו רבי אלמוג היקר שעבד את לבן 14 שנה. הוא רצה את רחל. כולם קוראים את הסיפור. ואחרי שהוא רצה את רחל וזה לא עבד, למה? אחרי 7 שנים הוא אומר לו לבן ליעקב, נכון שמעתי לך שהבאת את הבת שלי, אבל התכוונתי לבת שלי הגדולה, לאה. הוא עבד עליו, שיקב אותו. לכן יש מושג שאומרים ברחל בתך הקטנה. יעקב אבינו אמר לו, אני רוצה את רחל. מה יכול לעשות לבן? לשנות את השם שלה לרחל. או להביא לו, סליחה, יכול להביא לו רחל מהשוק. קח את רחל, הנה יש פה רחל, קח אותה, רחל חג'אג', קח אותה. לא, רחל בתך. עכשיו פה הוא יכול לשנות את השמות. מה יעשה? רחל בתך הקטנה. זה מה שאומרים, בוא נדבר ברחל בתך הקטנה. מפה יצא המושג הזה. ויחליף את משכורתי 10 מונים. הבן אדם שיקר אותו 100 פעמים. אתם יודעים מה הוא עשה לו? הוא ג'י-ג'ה אותו, אומרים את זה ביידיש. ג'י-ג'ה אותו, רבי רז. זה לא יומן כי סופר. אני אומר לכם, את האמת, אני כאן, אנשים לפעמים עובדים עליי, פעם, פעמיים, שלוש, אני לא מעוניין בקשר עם כאלה אנשים. אני ישר חותך, שלום. אני אעשה קומבינה, אני אקח את הבת שלו, מישהו יגיד. אני אגיד, רחל, את שומעת? יוצאים לסיבוב, יוצא את החוצה, תקשיבי, אני אשיר יותר מאבא שלך, אני בחור טוב, אני צדיק, אני יעקב אבינו. בואי נתחפף מפה, חבל. ככה, אתה יודע, איך שאומרים ארס לארס, לארסים, חס ושלום. יעקב אבינו עובד אותו בנאמנות, יום אחר יום, בחורף, בקיץ, בשלג, עובד ועובד ועובד, והוא משקר אותו, ומשקר אותו. האלשיך הקדוש, רבי משה אלשיך, הוא היה בזמנו של הארי הקדוש. מספרים שפעם פרשת ויצא, הוא עמד על הפודיום, איך שאומרים, ונתן להם דרשה את כל 100 שקרים שלבן שיקר על יעקב. הוא מנה את כל השקרים. הארי הקדוש באמצע הדרשה התחיל לצחוק. שאלו את הארי הקדוש אחרי ההרצאה, כבוד הרב, למה אתה באמצע משה דרשן וענב, רבי משה אלשיך, באמצע שחק, הוא לא אמר בדיחה, הוא אמר פה שקר שהוא שיקר עליו יעקב, לבן על יעקב. אמר לו רבי משה אלשיך, אמר להם הארי הקדוש, אני ראיתי את לבן עומד בפתח, הורידו את לבן מהשמיים כדי שיגיד אמן על כל דבר שהוא עשה, שיודע על השקרים שלו. וכל פעם שלבן, שהאלשיך הקדוש אומר את השקר, לבן מעניין בראש שלו, אמת, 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 כל שני אמת. ואז האלשיך אמר משהו אחד, שקר אחד של לבן, לא באמת עשה. לבן תפס את הראש שלו ואמר לו, איך לא חשבתי על זה? אם הייתי יודע את זה, גם את זה הייתי עושה לו. סתם ככה, מפה לומדים, שאדם שלא עובד על המידות שלו בעולם הזה, אדם שהוא
חס ושלום, משקר, גם בעולם האמת הוא ימשיך להיות שקרן, כמו לבן. גנב, ימשיך להיות גנב גם, וזה העונש הנצחי שלו, הוא לא יכול לתקן את זה כבר, זהו, כבר נגמר התיקון שלו, הוא כבר נמצא למעלה, הוא לא יכול לתקן את זה יותר. וזה, אין לך עונש יותר קשה מזה. שאתה נמצא עם כל האנשים המתוקנים, הצדיקים, העם שלך, כולם יושבים איתך, ואתה משקר באופן בלתי רצוני. מה היום, לילה היום בוקר? עכשיו לילה, כן? בוקר. הוא לא יכול להגיד לילה, הוא משקר. אתם יודעים איזה, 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 איזה בושה? וזה בושה נצחית. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אחרי 14 שנה הוא התחתן עם רחל. מה הוא צריך לעשות בתור רגע? להגיד ללבן באנגלית. ביי ביי. נגמר הסיפור. הולך הביתה. תראו איך הוא ניגש לבנות של לבן, לאחיות שלו, לנשים שלו. מה הוא אומר להם? שימו לב טוב. אני קורא לכם. אגב, לפני כן, סליחה, אני רואה פה פסוק שאני חייב לדבר איתכם עליו. ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. איזה פסוק מרגש זה, זה, זה פסוק שנותן לי כל פעם להתרגש מחדש. והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. אני אומר את זה לכל המעוכבי זיווג, מעוכבי שידוך, לכל אנשים שמתעכב להם משהו בחיים. יעקב אבינו, 14 שנים הוא עובד בשביל בחורה. 14 שנים. הוא לא מרגיש את זה. התורה לא משקרת, התורה אומרת כימים אחדים, אתה יודע מה פירוש ימים אחדים? מקסימום 4 ימים. כמו 4 ימים, ימים אחדים, יהיו רבים 2, 4 ימים, הבן אדם מחכה כביכול. למה? כי הוא כל כך אהב את רחל. אז הזמן שעבר, זה לא רלוונטי. זה לא מעניין, למה? כי הוא אהב אותה. ואני אומר את זה לכם, רבי וקיריי, אני לא יודע כל אחד לכם מתי הוא התחתן. יש אנשים שכבר מחכים הרבה זמן לשידוך, מחכים כבר הרבה שנים, 10 שנים בעולם. איפה השידוך שלי? איפה השידוך שלי? למה יעקב לא התרעם? למה יעקב לא נבהל? כי הוא ידע, הנה רחל עומדת פה, יש לי מהלך בשביל להגיע אליה. זאת אומרת שהתקווה שלו, רבי ליאור היקר, הייתה כבר מאחוריו. למה? כי הוא כבר ראה את רעייתו מול העיניים שלו, אני יודע מה כברת דרך. זאת אומרת, אם אתה מבין, רבי דביר היקר, שבורא עולם הרחום והחום כבר הכין לך את בת זוגתך, המהלך בדרך לאובייקט יהיה קשה לך? לא. יש אנשים לצערי הרב שהם מעוקבי פרי בטן. אין להם ילדים. אח שלי שיהיה בריא, 9 שנים לא יהיו לו ילדים. זה לא קל, רבי יעקב. לא קל, זה קשה מאוד. 9 שנים, אתה יודע, אתה רואה את כל האחיינים מסתובבים מסביבך, צוחקים, מבסוטים, מרים אותם באוויר, ולך אין ילד. אז אמרתי לו, יעקב היקר, לאח שלי המתוק, אמרתי לו, ברור ובטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לך ילד. לפחות בזמן הזה, תהני עם אשתך. תבנית הזוגיות. יש לי גם גיס ש5 שנים לא היו לו ילדים. ברוך השם, אחרי 5 שנים, טק, נולדו לו תאומים. איזה שמחה, איזה אור היה בבית. תאומים, אתה יודע, השם פינק אותו. אז אמרתי לו, אם היית יודע שיהיה לך תאומים אחרי 5 שנים, האם היית מצטער רגע אחד ב5 שנים האלה? הרי זה הכי קלאס בעולם שאתה יושב עם אשתך, מחיית את הזוגיות, בונה את הקשר איתה, מדבר איתה, הולך איתה ככה לטיול, נוסע איתה לטיולים, יושבים בבית, בונים את עצמכם, נהנים אחד מהשני, רק התחלתם בחיים. אחרי 5 שנים, ברוך השם, מתחילים, היום ברוך השם יש לו כבר 4 או 5 שנים, אני חושב. עכשיו, השם פינק. אז עכשיו, אני אומר את זה לכולנו, לכל אחד יש בחיים שלו איזה קטע שלא הולך לו. הוא מרגיש, בור עולם, למה אתה חוסם אותי? למה אתה חוסם אותי? בור עולם, אני רוצה להצליח בקריירה. בור עולם, אני רוצה להצליח פה. אני רוצה כסף. נאבדו לי המפתחות. הקדוש ברוך הוא כבר גזר עליך, מתי תמצא את המפתחות? עוד 10 דקות, אתה תמצא אותם. השאלה היא, ב5 דקות האלה, ב10 דקות האלה, ב5 שנים הללו, אתה סובל? או שאתה מאמין ובוטח בהשם, זה יגיע, אני בינתיים נהנה. אני נהנה משני הכיוונים. זה והיו כימים אחדים באהבתו אותה. כשאתה אוהב את בורא עולם, אתה סומך על בורא עולם, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא יתברך ויתעלה שמו, הוא משגיח עליך כל שנייה ויודע מה טוב בשבילך.
הוא יודע מה הזמן המדויק, מה הטיימינג איך שאומרים. להביא לך את הדבר שאתה צריך, שזה הכי טוב לך רבי מירל היקר. אתה לא בלחץ, אתה לא מפחד, אתה לא חושב בכלל. יש אנשים שבאמצע התפילה, המחשבות שלהם מתחילות להסתובב, או חושב על זה ועל זה. אדם שבאמצע התפילה חושב, זה בגלל שאין לו ביטחון חזק בהשם. למה? למה אתה חושב עכשיו על העסקים שלך? למה אתה חושב עכשיו על הזוגיות שלך? לא, כי אתה חושב שהזמן הזה הוא זמן נכון לפתור בעיות. וכי אתה פותר בעיות, הבעיה כבר פתורה. תכוון למקום הנכון, תדבר עם בורא עולם, הוא פותח את כל הבעיות. זאת האמת, רבי רזה יקר. אז זה בסוגריים, אני חושב, אחד מהכללים החשובים שכל עובד השם צריך לדעת אותם. והיו כימים אחדים באהבתו אותה. אם אתה אוהב את בורא עולם, אם אתה יודע שהקדוש ברוך הוא משגיח עליך, אתה לעולם לא תהיה בלחץ, לא תהיה במתח, לא תהיה למה זה לא מגיע, למה זה הגיע לי, מתי זה יסתיים, מתי יעבור היום השחור הזה. אין יום שחור, אין יעבור, הכל כבר מוכן לך, רק תהנה, תהנה מעכשיו, תהנה מהשנייה הזאת, כי אתה חייב ליהנות. תחת אשר לא עבדת את השם ככה בסברה, אתה חייב לשמוח. נגמרו הסוגריים, רב הרבה אנחנו מתחילים, ממשיכים עכשיו לעיקר, איך מבקרים אישה. זאת אומרת, לפני כן, מה זה איך מבקרים אישה? מה זה בכלל אישה? אני אומר לכם שאישה זה הדבר היפה ביותר בעולם. הקדוש ברוך הוא כתוב, לא טוב להיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. הוא הביא לך את הדבר, אני אומר את זה לגברים, את הדבר הטוב ביותר בשבילך בעולם, לעולם הזה ולנצח נצחים בעולם הבא. כשאדם מתחס לתוך בית עם אישה, הוא בעצם מגיע למקום, לזירה, ששם הוא אמור לתקן את כל המידות שלו. הוא אמור, כתוב, מושיב יחידים ביתה, מוציא אסירים בכושרות, ככה אומר הפסוק, דוד המלך בתהילים. מה הפירוש? הוא מושיב שני יחידים, זה הגיע מהפולה, זאת הגיעה מאלת. עכשיו הקדוש ברוך הוא לוקח את שני אלה, היא בכלל רגילה שם לאווירה באלת, אתה יודע, לסלינה וזה, והוא בכלל נמצא פה שם בזה, אתה יודע, הוא רגיל ללכת לדבריה ככה, עם איזו סירה קטנה, סירת משוטים. כל אחד איכשהו בווייב שלו. וכדוש ברוך הוא משהו עכשיו, זה בכלל גרוזיני, זאת בכלל אשכנזיה. שם אותם ביחד. הוא אוהב מחר צ'צ'ו, לא יודע איך קוראים לזה, זה, זה. היא אוהבת לאכול מרק צח, בלי מרק. כל אחד אוהב משהו אחר. מה אתה רוצה מהם עכשיו? אתה רוצה שהם יסתדרו ביחד? היא חושבת על בגדים, הוא חושב על צמיגים. שתיהם משני עולמות, זה גבר, זאת אישה. מושיב יחידים ביתה, בתוך בית אחד. אבל כשמושיב שניים כאלה בתוך בית אחד, והתכוננת למסביג לחתונה שלך הכי היקר, מוציא אסירים בכושרות, הוא מוציא את המידות האסורות בך, המידות האחרות שיש בך, שגבולות בך, הוא מוציא אותם החוץ, אתה נהפך להיות אדם טוב. אתה מסתכל על אשתך ואתה רואה בה את הדבר הטוב ביותר שבורא העולם נתן לך, לא רק ליהנות מהחיים האלה, אלא גם להכין את עצמך לעולם הנצח לנצח נצחים בעולם הבא. ולכן, תדעו לכם, כשאני אומר לכם ביקורת לאישה, הפירוש הוא, אין כזאת מילה ביקורת לאישה. אישה לא מבקרים לעולם. אני אומר, אני שומע משהו חריף, משהו מאוד חריף, אבל זה כל כך אמיתי, אני כל כך מחזיק מזה, כל כך אני מאמין בזה, אני אומר לכם את זה מדם ליבי. לא מבקרים אישה לעולם, גם אתם יודעים מה? לא מבקרים אף אחד. אני בתחילת החיים שלי, אני עדיין בהתחלה, כן? אבל כשהייתי טיפה יותר צעיר, כל מילה שנייה שלי זה היה ביקורת. למה? אני באמת אוהב אנשים. אני אוהב שיש עולם טוב, אני שונא חוסר צדק, אני אוהב צדק. וכשאני רואה משהו שהוא חושב, אני מאיר לאנשים, אלו, למה אתה עושה ככה? אתה מדבר בזה תפילה, למה אתה נושא ככה בכביש כמו משוגע? אתה רוצה להעיר לאנשים? והערה, להעיר לבן אדם רבי מירל היקר, זו טעות פטלית מספר אחד בסדרה. למה? תחשוב שנייה אחת שמאירים לך. האם אתה תקבל הערה או לא? רבי אור היקר, לא תקבל הערה. למה? גם אני. לא אוהב הערות. למה? בא בן אדם, עכשיו תראו, כתוב, אוהב את המוכיחים, אל תוכח לעץ פניס נאיקה, הוכח לחכם ויעבך, כן? באמת, אדם חכם מקבל הערות. אדם חכם שרוצה להשתפר, הוא מקבל הערות. אבל ההערה שאתה נותן גם לבן אדם חכם, היא לא נעימה לו. לא נעים לקבל מבן אדם הערה. איך מהירים? כמו שאמרנו, מודל הסנדוויץ'. אתה נותן לבן אדם מחמאה,
אומר לו כמה אתה יפה, כמה אתה מיוחד, כמה כיף להיות בחברתך, ואתה ממש ממש נהג מרוצים, רק שדע לך שקצת היה מסוכן פה הפנייה ימינה, אבל שדע לך שבסופו של דבר, אם הייתי, אני, נמצא איתך באוטו, אני גם יודע שזה כמוך, כי אתה כל כך, כל כך בן אדם מדהים. עכשיו תראו איך העברת לו הערה, זה נקרא סנדוויץ', בהתחלה מחמאה, באמצע צ'יק, אתה מכניס את הערה בקטנה, וסוגר אותה עם מחמאה. אבל אני אומר לכם, שגם את זה לא צריך. זה עושים רק במקרים, אתה יודע, רחוקים. מקרים קשים, תעשה את זה. אבל אם לא צריך את זה, שימו לב למה. שמתם לב, אמר את זה הרב ישראל לוי, שיהיה בריא כאן בט"ו בשבט שעבר, ומאוד מאוד אהבתי את זה. הוא גם הוציא את זה סרטון, מאוד אהבתי את זה. שמתם לב למה בחורף יש שלכת, יש שלכת, העצים מתכנסים בתוך עצמם, אין עלים, אין פירות, אין כלום. בקיץ אבל יש פריחה, איזה כיף, אתה רואה עלים ירוקים, אתה רואה פירות, תפוזים, קלמנטינות, מנדרינות, איזה יפה לראות את זה, ככה תלך לפרדס פה במורשה, איזה דברים יפים יש שם. נו, למה זה ככה? בחורף יש קור, בקיץ יש חום. זאת אומרת ככה, בחורף יש קור ופחות אור. בקיץ יש יותר חום ויותר אור. הימים בקיץ ארוכים. יש בשמש, בעלה, יש משהו שנקרא, לא זוכר איך נקרא, נראה לי פוטוסינתזה, ככה נראה לי, שזה השם. שזה בעצם שני עיניים כאלה שיש בתוך העלה, רואים את זה מיקרוסקופ, שהם בעצם נפתחים ומקבלים מהשמש את החיות שלהם. זה מדהים, זה דבר שרואים, מפה רואים, פה בעלה הזה אתה רואה את אלוקים. מי שלא רואה את אלוקים בתוך העלה, הוא צריך ללכת למכון עלה, לשם, לשבת שם. מי שלא, זה, עלה, אתה רואה שם את אלוקים. כבר חום, בן אדם, אתה רואה בן אדם, אתה רואה זבוב, אתה רואה את בורא עולם. אז הקור זה מנשון, ביקורת זה מנשון קור. כשיש ביקורת, אין פירות. אין הצלחה. אבל מחמאה, מה השורש שלה? חום, חם. כשאתה מחמם את הלב של הבן אדם, שם הוא פורח. יש פירות, יש עלים, יש סחורה, איך שאומרים, מה? הבירה זה יקר, הכל מסודר. זאת אומרת ככה, הבן שלי, בתחילת דרכי כאבא, הייתי כל הזמן מהיר לו. למה ככה ולמה ככה, למה ככה, ככה. בשנים האחרונות, אני פתאום הגעתי לתובנה הזאת, למדתי את התובנה הזאת, ו... גם כשהוא מגיע עם מבחן לא טוב, גם כשהוא מגיע עם משהו לא טוב, הוא עושה משהו לא טוב, אני באותו רגע קודם כל בורח הצידה. אני לא מדבר. אם אתה מעצבן אותי, אתה יודע, לפעמים אתה לומד איתו למבחן, למדת לו מבחן שעתיים, הכל הוא יודע בעל פה, הכל בסדר, למדנו כמו שצריך, הוא מגיע לי למבחן 50. בוא נעת, שעתיים שרפתי. מה זה? אז תגיד, מה אתה לא, אתה לא יודע ללמוד? כן? לי כשהייתי ילד קטן אמרו לי, לא קולט, לא פולט, דפוק קומפלט. עכשיו, אם נגיד את זה לבן שלי, הוא יוצא דפוק כמוני. מה צריך לעשות? תפסתי אותו, שימו לב טוב, סיפור אמיתי, השם ידי, סיפור אמיתי. זה היה השנה שעברה, הרב יוסף וידל היה הרב שלו, הנה, תשמעו את הסיפור, תשמעו, תשאלו אותו. מכיר את הרב יוסף וידל? פה מרמת גן, קודש קודשים, תכיר אותו רבי ליאור. רבי רוי היקר. הוא היה המחנך של הבן שלי בתלמוד תורה, והוא קיבל הבן שלי במבחן ציון לא טוב. אתם יודעים מה עשיתי? לקחתי את המבחן, אמרתי לו, בוא שנייה אחד, בני, בוא תשב לידי. יושב על הברכיים שלי, קודם כל 10 נשיקות. המשקתי אותו עד שהחלעים שלו יהיו אדומות. עכשיו, כמה אני אוהב אותך, כמה אני... עכשיו, בטוח, תראה, תראה איזה מבחן. עכשיו, כשהוא שומע את המבחן, עכשיו, מה הוא חושב? שאני עכשיו לא להיכנס בו. אבא הביא נשיקות כדי שעכשיו להתחיל להפגיז אותי עם כאפות. לא. היו מלא שאלות שאולי לא ענה, או שענה עקום, או שלא ענה בכלל. הסתכלתי על שאלה אחת טובה שהוא עשה. יואו, תראה איזה תשובה יפה כתבת. אני מתפעל ממך. אם אתה תכתוב כאלה תשובות, אתה תהיה גדול הדור. אתה הולך להיות גדול הדור הבא, אני אומר לך את זה. תראה איזה תשובה יפה כתבת. תאר לך שכל מבחן ככה אתה היית מוציא 120. ככה ישבנו ביחד, כמה דקות רבי לידור המתוק שלנו, ותקשיבו טוב, סיימתי את הזה, נסעתי לאמריקה. עכשיו באמריקה אני מקבל, הייתי באמצע דרשה, לא בהרצאה, הייתי בשבע ברכות של זוג, וכשהוא שדיבר שם, דיברתי שם, אז משפחה שלי, דיברתי שם, ודיברתי איתם על העניין הזה בדיוק, על העניין הזה של הזוג צריכים לראות אחד בשני את הטוב, לא לבקר,
להחמיר רבי אלמוג. ובדיוק אני מקבל הודעה בטלפון. עכשיו, באמצע הרצאה, מה הזיכוי שאני מסתכל בטלפון? אבל כמובן שזה היה משפחתי כזה, היה שם איזה 30 איש ככה, אתה יודע, משלנו. עשיתי את הטלפון, הסתכלתי, אני רואה הודעה מהרב שלי. אמרתי, סליחה, הודעה מהרב שלי, מהרב של הבן שלי, הרב יוסף ויטר. מסתכל, אני רואה, הבן, המבחנים עוד לא חולקו, הבן שלך קיבל במבחן 100. וואו! חשבתי שהשתגעתי שם. התחלתי לרקוד להם שם. רבותיי, יש פה בשורה טובה, התחלתי לרקוד. אמרתי להם, תראו מה זה אמיתי, זה עובד. כשאתה מגיע לבית, אתה מבקר את אשתך, אתה מכניס בעיריות של קור, מה היא תהיה? נציב מלך, היא תהיה כולה כפואה, היא לא תרצה לדבר איתך, היא תעצבן עליך, והיא תחזיר לך בקור. אבל אתה מחמיא לה, אני כשאני רוצה דוגמה לסדר את זה, יש משהו שאני לא אוהב שאשתי עושה, ברוך השם, לאט לאט מתקדמים, אבל יש משהו שאני אוהב, מה אני עושה? אני לא אומר לה, תקשיבי, זה לא בסדר ככה, עכשיו, ולכת ידע, צריך להסביר לה. אתה יודע, אתה הרבה זמן לא למדנו חברותה. היא אומרת לי, מה את חברותה? הלכתי למדת עם הרב יגל חברותה, מה אני למדת חברותה? לא, אני רוצה ללמוד את החברותה. אפשר? 5 דקות ביום. כן. עכשיו דוגמה, אני רוצה לדבר את הדוגמה על חינוך ילדים. יש איזה עניין בחינוך ילדים שאני רוצה לתקן. מה אני אומר? פותח את הספר, אני לוקח ספר, אני מחפש איפה זה בדיוק הסיפור הזה שאני רוצה. לוקח 3 דפים אחורה. התחיל לומדים, טוב, זה יום ראשון, יום למחרת, וואו, אם הוא רואה את השם שלו, אכלתי אותה. אם הוא רואה את זה עכשיו, הלך לי הטריק, טוב, נחליף טריק, לא בעיה, יש הרבה טריקים. כן? ואז ביום השני, לומדים, הכל, היא לא חושבת כבר, זהו, ביום השלישי פתאום, וואו, תראי מה כתוב פה. עכשיו, אם זה כתוב בספר, תשמע, אתה גדול, למה? כשאתה אומר את זה, זה לא חזק. פעם אחת, אני כתבתי את זה, הייתי כותב פעם אלון תפארת נוי. אני חושב שזה יצא בקרוב עוד פעם. אז באלון, אני כותב סיפורים, אני כותב סיפור. למה אני מתחיל עם סיפור? כי אם אתה מתחיל ישר עם דברי תורה, אף אחד לא יקרא. אתה צריך להתחיל עם סיפור. טללם, אי שם בערי הימלאיה. דק, טוב, מישהו ישר קורא את זה. אז אני עושה סיפור. אחרי הסיפור, אז אני מכניס את הבומבה שאתה רוצה את המסר מהפרשה או משהו שצריך, ואז אני יודע שאם אני אסיים בסיפור, גם את זה לא יקראו. אז אני גם אסיים בסיפור. יום אחד עמדתי בבית כנסת, ואת מה שכתבתי באלון, סיפרתי להם את זה בשבת. אחד מהקהל בא אליי, אמר לי, איפה זה כתוב כזה דבר, מה פתאום, זה לא. אמרתי, אם אני אומר את זה מעצמי, אתה צודק, אבל זה כתוב פה, תראה, תקרא פה כתוב. אם, הוא אומר לי, אם זה כתוב, הכל בסדר. אמרתי לו, ירבו כמותך בישראל. ובכן, מורי ורבותיי, אז אתה רואה איך אתה מגיע לאישה, שאתה רוצה, לא דווקא לאשתך, גם בכדורגל, משחק כדורגל. הרבי דניאל הצדיק, איזה שחקן אתה, שהשם מפנק אותך עד 120. שחקן, משחק כדורגל. הוא לא מסר לך. עכשיו מה אתה יכול להגיד לו? למה לא מסרת לי? אני פה לבד, אני רואה מול השאר, מה אתה רוצה? עכשיו מה יקרה? הוא פעם הבא, פרינציפ לא ימסור לך. למה? כי אתה עכשיו טועק עליו, אתה מבזה אותו, אתה לא כיף לו איתך עכשיו. מה עושים בקדם מצב, רבי רזה יקר? כשהוא לא מסר לך, אתה לא מעיר לו, אתה מתעלם מזה, לא קרה כלום, זה ברור, עולם לא מסר לך. בשנייה אבל שהוא עשה לך איזה משהו טוב, איזה אסיס טוב, הוא מסר לך, תבוא אליו איזה מסירה כפר עליך, שהשם מפנק אותך, שיזכה אותך, שהרגליים שלך יהיו של קריסטיאנו רונלדו ומסי ביחד. הבאת לו ברכה, שימחת אותו, עכשיו מעכשיו הוא ימסור לך בלי הפסקה, רבי אורי, המקדמות שלך אפילו בסרטים לא רואים שתהיה בריא. כי אתה מחמיא לו, החמאת לו, חיממת אותו, יש פירות. אם אתה נכנס בו, יורה בו, קור, אין פירות, הכל נושר, הכל הולך, איך אומרים ביידיש? זה תפרש. זה לא עובד. שימו לב מאיפה למדתי את כל זה. יעקב אבינו. אומר יעקב, אחרי שכל הסיפור הזה קרה עם יעקב אבינו וכל הבלגן, עם האישה שלי, עם לבן, אחרי 14 שנה, שלבן אומר לו, מה השכר שלך? הוא אומר לו, בוא, אל תביא לי שכר, אני אקח את השכר לבד. מה שיש לך היום, תן לי רק לשכפל את זה. אני לוקח את כל הכבשים שלך, אני עושה את טריק, וכל התולדות שלהם יהיו שלי. אמרנו, מקובל עליי. וסב ולבן צופה מהצד ורואה שפתאום יעקב מתברך כמה סחורה הוא מקבל. לבן פה התחיל לעשות לו שם פלבות, אמרנו, לא, כן, כן אמרנו, שיקר אותו גם שם. ואז זה כבר להיות מסוכן. וירא יעקב
וירא יעקב את פני לבן, והנה, איננו כתמול שלשום. הוא התחיל להשתבש, הוא מסוכן. ויאמר השם אל יעקב, שוב אל ארץ אבותיך ולמולדתך, ויהיה עמך. וישלח יעקב, ויקרא לרחל ולאה לשדה אל צונו. דבר ראשון, מה אנחנו רואים מפה, רבי דביר היקר? יעקב אבינו, בשעת הסיטואציה, לא מדבר מילה. הוא עוצר, החוצה. ויקרא לרחל ולאה השדה אל צונו. בואו נצא החוצה, לצון, באוויר הצח, שמיים, ירח, מים, עצים. לא בתוך הבית. בשעת המריבה, בשעת התקלה, לא לדבר מילה. צא החוצה. הוא יצא החוצה. ויאמר להם, רואה אנוכי את פני אביכן, כי איננו אליי כתמול שלשום. ואלוהי אבי היה עמדי. הוא לא אומר להם, הוא לא אומר להם, אבא שלכם רשע, אבא שלכם רע. הוא לא אומר להם, איך הוא מתחיל איתם? אני רואה, יש פה בעיה. אבא שלכם, לא כתמול, פניו לא כתמול שלשום. ותראו מה הוא אומר להם. ואתן הידעתן, כי בכל כוחי עבדתי את אביכן. מה עשיתי בשביל אבא שלכם? את החיים שלי הבאתי לו. ואביכן נטל בי והחליף מזכורתי 10 מונים, ולא נתנו אלוהים להרע עמדי. זאת אומרת, אם לא אלוקים נמצא בסיפור הזה, הוא עושה אותי קציזות חתיכות. מה הוא עשה עכשיו? הוא עורר אצלהם את הרגש. הוא יותר מדבר על עצמו עכשיו. הוא אומר, תראו מה עשיתי בשביל אבא שלכם. הוא סיפר להם, 14 שנה אני עובד אצלו. ובהתחלה הוא שיקר אותי וככה. את החיים שלי הבאתי לו, תראו מה הוא עשה לי. זה מרגש. הן מסתכלות עליו והן מתחילות להתרגש. יעקב ילמד אותנו שמה זה אישה? שכל או רגש? רגש. יש לה שכל. יש לה אפילו הרבה שכל. אבל מה שולט אצל האישה? הרגש. כשאתה מדבר עם אישה כמו עם גבר, נפלת. גבר הוא פרקטי. הוא מגיע לסיטואציה, מה קורה אחי? כיף, טח, זהו, אין כלום, אין חיבוק, נשיקות וזה. אישה, מפגשת עם חברות שלה, איזה חיבוקים, איזה נשיקות, איך מתעכבות ומדברות ומספרות. למה? אישה זה יותר פנימי, גבר זה יותר חיצוני. אישה היא יותר ענווה, גבר יותר גאוותן. תכף אנחנו נדבר מה פירוש גאוותן. גבר אוהב לתת. אם תגיד לגבר אני אשלם עליך, גבר אמיתי יגיד לך, אל תשלם עליי, אני אשלם על עצמי, למה קרה תשלם עליי? מה, אני מקבל נדבות? כן, רז הצדיק. בחיים לא הצלחתי לשלם על משהו שהוא קונה בשבילי. לא מצליח. אני יודע לו, לא, הוא משגע אותי, אי אפשר לשלם עליו. אי אפשר לשלם. אישה אבל, מצד שני, היא יותר ענווה. כתוב, אשתך כגפן פוריה בירכתיים ביתך. בירכתיים של הבית, איפה השוויון? מה זה פה, זה? יש פה אפליות? לא, בדיוק ההפך. אישה, היא נקראת עקרת הבית. מה זה עקרת הבית? היא עיקר הבית. למה בירכת ביתך? כי אישה, התכונה שלה זה צניעות. התכונה שלה זה יותר לקבל, היא יותר ענווה, היא יותר פשוטה. ולכן כתוב, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים, ובזכותן עתידים להיגאל. ממש ככה. לא בזכות הרב עובדיה, לא בזכות הרב קניאבסקי, בזכות נשים צדקניות. אתם מבינים מה זה, מה תמון פה? משה רבנו, עמרם, גדול הדור. לא בזכותם נגלו עם ישראל, בזכות נשים צדקניות, אומרת התורה, נגלו כל עם ישראל ממצרים. ובזכותן עתידים להיגאל בדור שלנו. בא לפה אתמול חבר שלי יקר, רבי אילן יוסף מסן פרנסיסקו, שמע טובה, אתמול אכלנו ביחד ככה בערב. והוא אומר לי, תגיד לי, מה קורה פה בישראל? מה קורה פה? הוא אומר לי, נכנסתי פה לאיזה קניון, אני לא זוכר את הקניון, אמר לי, קניון לזהב, משהו כזה, קניון לזהב? כן, הוא אומר לי, מה זה? איזה, יש פה פריצות, בלגן? אמרתי לו, מה, יותר בסן פרנסיסקו? אז היינו שם, מה שיש שם זה השם מרחם. הוא חשב, הוא אומר לי, נראה לי שכן, אתה יודע? אני כאב לי הלב לשמוע את זה. כאב לי הלב לשמוע את זה, אבל אמרתי לו, תדע לך דבר אחד. בנות ישראל שככה הולכות, זה לא בגלל שהן עושות את זה בכוונה. זה לא בגלל שהן רוצות להרע למישהו. זה בגלל שככה הן גדלו. זו טעות שהיא לא במקרה קרתה בעולם.
יש נבואה שעם ישראל יגיעו לארץ ישראל ויהיו לא שומרי תורה ומצוות, יש כזאת נבואה. והכתוב, כתוב את זה בפרשת דבר, בספר דברים, ואתה תשוב ושמעת בכל השם אלוקיך. זאת אומרת, מה תמון פה? שכשעם ישראל יגיעו לארץ ישראל, הם לא יהיו שומרי תורה ומצוות, וזה מה שקרה. יש פה את כל העניין של הציונות, ואתה יודע, והרצל, ורוצה שהיה לו פה איזה חזון. אני מקווה מאוד שהחזון הזה לא יתממש לעולם. אבל אתה רואה שברוך השם גם חוזרים בתשובה, ואתה תשוב ושמעת בכל השם אלוקיך. אז אמרתי לו, הם באמת בלב שלהם הם צדיקות. למה? תוציא איזה סרטון יפה על הפרשת חלה, כולם יבואו. תגיד להם מדלקת נרות, הם ירצו להדליק נרות שבת. תגיד להם שיש יש גזרה על עם ישראל, כותבי תותר את הפקורות תהילים. וואה, זה מדהים, אני לא מצליח לבכות. אשתי רק פותחת את הסידור, שם אותו על העיניים שלה, אחרי 5 דקות רואה כל הסידור רטוב. אני, אם אני רוצה להרטיב, צריך ללכת לברז הזזים, ואז צריך לעשות כאילו. איך הם עושות את זה אנשים? זה משהו פנימי, יש להם צדיקות, נשים צדיקות. הן באמת צדיקות. ואם אתה רואה שבאמת זה לא ככה, זה לא באמת. כי בתוך הלב שלהם לא רק נשים, גם כל עם ישראל, עם ישראל צדיקים. אנחנו באמת צריכים לראות את הנקודה הזאת, זו נקודה מאוד מאוד חשובה. אז הנקודה העיקרית היא שאישה זה רגש. אם אתה באמת תבין איך לדבר לאישה, ואמרתי פעם דוגמה עם האישה שהיא באה, אומרת לך אני עייפה. היא לא מחפשת את התגובה שלך, מה עושים כשהעייפים הולכים לישון. לא, היא לא מחפשת את זה. היא מחפשת שאתה תרגיש אותה, שתרגיש מה הפירוש היפה. אני עבדתי קשה, עבדתי בבית, תאריך אותה על זה. תגיד לה כמה היא גדולה וכמה זה מרגש אותך, וזה באמת מרגש. אם אתה חושב על זה כמה דקות, אתה מבין, יש לי אישה מספר אחד בעולם. איך היא לא תהיה יפה אם ככה היא עובדת קשה? באמת זה קשה לעבוד ככה, בתוך בית עם ילדים וכל הכבוד לה. כשאתה מבין את זה ואתה לוקח את הדברים בפרופורציות ואתה לא עונה לה כמו לחבר, אתה נהפך להיות הגבר מספר אחד בעולם. מצד אחד כתוב שבינה יתרה ניתנה לאנשים. מצד שני כתוב אנשים דעתם קלה. תחליט, מה הגמרא לא החליטה? מה התשובה? מה זה דעת, רבי אלמוג? לחתוך, צ'אק, חותך. טוב, יוצאים מטיול, לא יוצאים מטיול? יאללה, יוצאים, יהיה גבר. אישה, מה אתה אומר, יראו את הבגד הזה או את הבגד הזה? היא הולכת לחנות, וכמה היא שואלת לך שאלות, כמה היא רוצה לקנות את זה, ככה. כן, יש כאלה, זה קשה קצת, כן, ללכת לקניות, אני מעדיף לנסוע לתאילנד ולחזור, או לנסוע ללכת לקניות עם אשתי. כן, אני אומר לכם, תן 2,000 שקל, תקני מה שאת רוצה, עזבי אותי. לא ללכת לקניות, אני לא יכול לראות קניות. אז כן, וגבר לא אוהב קניות, גם אישה צריכה לדעת את זה, גברת. גבר לא אוהב קניות. יש כאלה גברים שהם כמו נשים. כתוב אוי לא למי שבנב נקבות. מה הפירוש? הולך, קונה 250 זוגות נעליים. איזה שנשאר 250 זוגות. אתה צריך 2.5 זוגות. אחד נעבדה, נעל אחד, יש לך רק 2 זוגות. זה גבר. זה פרקטי. אישה רוצה נעל לשבת, נעל ליום חול, נעל לחתונה, נעל לבר מצווה של הילד שלא נולד. היא רוצה נעל לשבת, שבת קלה. נעה לערב, נעה לבוקר, נעה ל2:30 בצהריים. אני אומר לכם, אשתי קנתה שתי ידי של נעליים, שתי ארונות נעליים. אז באמת, בשביל ההגינות, תני לבעלך לא ארון אחד, רק מדף אחד. תני מדף אחד, נשמה שלי, מדף אחד, מספיק לי. טוב, בהתחלה היא זרמה איתי, שמתי מדף אחד של נעלי נעליים, כמה זוגות נעליים יש לי? יש לי של שבת, יש לי של יום חול, יש לי של הכדורגל קצת שמשחקים מדי פעם. מספיק, לא? היום בבוקר זה קרה, היום בבוקר, אני בא, אני רואה, הלך לי המדף, אמרתי, מה זה זה? היא אומרת, ירד השם, אנחנו נקנה עוד ארון, ושם אנחנו, שם תהיה גבורתם של הנעליים שלך. מה זה? זה בעיה, רבי רז. אני הייתי באמריקה, במיאמי, הייתי שם חבר יקר ואהוב. לא זוכר איך קוראים לחברה שלה, למותג. יש לו נעליים. נכנסתי לחדר, תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם, נכנסתי לחדר בערך 20 מטר רבוע, חדר, תקשיבו טוב מה אני אומר לכם, יש לי איזה מושג, הסרטתי את זה. כל החדר מפוצץ בנעליים, זה אומר ככה, תקשיבו טוב, כל הקירות עם קופסאות של נעליים, של נייק ושל כל מיני חברות עולמיות, ועל הרצפה, מי שירצה לך לראות את זה, על הרצפה,
כולם עיניים בין העיניים. אתה לא יכול, אתה רק נכנס לפתח, אתה לא יכול להיכנס לחדר. זאת אומרת, יש שם, הוא לדעתי, 3,000 זוגות של נעליים. עכשיו, זה העסק שלו, לא שהוא קונה, עכשיו, זה העסק שלו, אבל כל הנעליים האלה נעליים שלו פרטי, זה לא, של, זה לא קשור לעסק. והוא הראה לי נעל אחת שעולה 300,000 דולר. רבי יורי, כמה שלך עולה? 300 שקל. 300,000 דולר. אתם יודעים מה זה? למה? ככה, אין לי תשובה. טוב. ממשיכים הרבה ויקיריי, איך יעקב אבינו, עליו השלום, הצליח לשכנע את אשתו. שימו לב מה הוא אומר לה. מה היא אומרת לו? ותען רחל ולאה ותאמרנה. העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו? הלא נוכריות נחשבנו לו. כי מחרנו ויוכל גם אכול את כספנו. כי כל העושר אשר הציל אלוהים מאבינו, לנו ולבננו. ואתה כל השאר אמר לך אלוהים אליך עשה. בום! בחמש דקות של שיחה, יעקב מצליח להפוך שתי בנות, שתמיד בנות יהיו קשורות לאבא ולאמא שלהם. תדעו לכם את זה. גם אם האמא של אשתך היא השטן בהתגלמותו, וחמיך אומר לך מוות, תדע לך שאסור לך לעולם לדבר על המילה רעה בחיים. איזה אמא צדיקה יש לך שגידלה אותך 20 שנה. איזה אבא צדיק יש לך שעשה את הכל בשבילך, ללימודים, הכל עושה בשבילך. באמת זה אמיתי אבל. הם גידלו אותה 20 שנה. חסכו לך כל כך הרבה כסף, לימודים, ביטוח לאומי, כל מה שהם עשו בשבילך. הם עשו לך את זה בחינם. הביאו לך אותה מוכנה. קח אותה, תהנה. הם, יש להם בעיה עם עצמם. אם רעב שונחה, אכילהו לחם, ואם צמא, אשקהו מים, תן לו מה שאתה יכול, תפנק אותם. אתה תראה שבסופו של דבר הם השתפרו. זה אמיתי, זה פשוט, זה נכון. וזה גם, נגיד לכם את האמת, חם וחמה. לא כל כך אפויים, נראה לי זה גם בריא. למה? ככה אשתך היא רק שלך. אשתך היא איתך, אתה לא צריך לחשבן להם יותר מדי. תהיו בפינה שלכם, אתם לא מספיק חכמים בשביל ליהנות מהילדים שלכם. בסדר, שהשם ישמור אתכם. באמת אני אומר לכם, זה דבר, זה דבר, זה, זה, זה דבר פשוט. כי חם וחמה שהם, אתה יודע, נותנים כסף ועוזרים לזוג, אז הם עכשיו צריכים גם לקבל תמורה. שומעת, לכי תעשי ככה, תגידי למהלך שלא יעשה ככה, מתחילים להתערב לך בתוך המשפחה, בתוך החיים, ולהפך להיות סבתוכה, כי אבא שלי אמר, ובאמת אישה רואה את אבא שלה, בתוך אדם גדול, היא רואה את אמא שלה, היא גידלה אותה, היא מכירה, זה האישה הראשונה שהכירה בחיים שלה. ולכן, אם אתה תגיד פעם אחת על אמא שלה מילה רעה, אתה ירדת לה מהעיניים איפשהו. תגיד פעם אחת על אמא שלה מילה רעה, ירדת לה מהעיניים איפשהו. אל תתפתו, וזה קשה מאוד, לפעמים זה קשה, כי הוא אומר, כי פתאום ההורים התערבו, ואני אבא לגן בתוך הבית. ואתה רוצה להגיד, איזה אבא, השם הביא לך, איזה אבא, חבל לא לקח אותו כשהיית בת 12. הוא יכול פתאום להגיד לך דבר, והיא בחיים לא תשכח את זה, אבל היא מחקה אותך. היא עשתה לך איקס, לא בגלל זה תגרשו, כן? אבל יש לה איקס קטן על הבעל. וזה חשוב מאוד. יעקב אבינו, לא לכלך לבן. הוא גילה את הרגש שלהם ואמר להם את כל החיים שלי הקרבתי בשבילו. והוא סיפר להם מה קרה, והם יודעות שזה נכון, אבל קודם כל הוא הציף להם את הרגש. אומרת לו רחל, ואתה כל אשר אמר לך אלוהים, אמר אלוהים אליך עשה. שימו לב, איך הגיע לאלוקים? למה היא אומרת לו כל אשר אמר לך אלוקים עשה? אתם יודעים למה? כי הוא אמר לה את זה לפני כן, בפסוקים הוא אמר לה, ויאמר אליי מלאך האלוהים בחלום יעקב, ואמר הנני, ויאמר שנה עיניך וראה וכולי. אמר לו, איך שאומרים, תדחף משם, תצא משם. זה עוד כלל בזוגיות. הרבניות היקרות, תקשיבו טוב. אם אתם רוצים שיהיה לכם שלום בית טוב, לפני החתונה, אתם עושים הסכם ביניכם. אנחנו רוצים שיהיה לנו בתוך הבית רב שיכריע לנו בוויכוחים. יש ויכוח? הולכים לרב. מה הרב אמר? לא, נגמר הסיפור. הוא אמר להם, לא אני רוצה ללכת. אלוקים אמר לי, המלאך אמר לי. המלאך אמר לי ללכת. היא אומרת, כל אשר אמר לך אלוקים, כל אשר אמר אלוקים אליך עשה. נגמר הסיפור. כששואל רב, אתה לא שואל בשר ודם. אתה שואל את בורא עולם.
למה? כי הרב מאור זה לומד תורה. כשהוא עונה לך, א' כלומר, הוא אובייקטיבי. אין לו עניין בתוך הזוגיות שלכם. אין לו נפקמינה. הוא אובייקטיבי. ולמה הוא אובייקטיבי? כי הוא יושב ועוסק בתורה. כשהוא יושב ועוסק בתורה, הוא עונה לכם מהתת מודע שלו בעצם. הוא עונה לכם על פי כל מה שהוא למד עד היום, את כל התוכן הרוחני שנכנס לו לגוף, הוא מוציא אותו בתשובה מקורית הישר עם בורא עולם. ברגע שאתה מכניס לתוך הבית שלך רב, תדע לך ש50% מהבעיות נפטרו ברגע זה. השאר גם נפטר. טיק טק. בדוגמה אני אגיד לכם, היום היה לי, אני רציתי לקנות לאשתי ג'יפ. ככה רציתי לקנות לג'יפ לשמח אותה. זה היה חלום שלי. עכשיו, מצאתי ג'יפ. ג'יפ, חבל, הזמן, משהו מיוחד. מישהו זה, באתי לקנות לה. היא אומרת, אני לא רוצה לקנות ג'יפ. תראה, למה? סיבות שמורות אימא, לא משנה. היא אמרה לי מה הסיבות, זה לא מתאים. אבל מה, תהני, תמיד רצית ג'יפ, זה טוב. לא, רוצה ג'יפ. מה עשיתי? אמרתי, בואי נשאל את הרב. הייתי בטוח שהרב יגיד לי כן. למה? אני לא אובייקטיבי, כן, כי אני רוצה לקנות ג'יפ. אבל אני אמרתי, הרב יגיד, כבוד האישה, תקנה ג'יפ. החבר שלי מסן פרנסיסקו, שהיה אתמול, שהייתי אתמול, סיפרתי לו על התוכנית עם הג'יפ. אז הוא אמר לי, מה אתה תעשה? איזה רכב יהיה לך? אמרתי לו, אני אקנה את הרכב קטן, שיהיה לי, אתה יודע, לבוא ולשאל לי פשוט שצריך, ואם אני אצא להרצאות רחוקות, אני אקח את הג'יפ. אז הוא אמר לי, סלל לי את הג'יפ של האוטלנדר, רציתי את הג'יפ האוטלנדר חדש, ה-2022, משהו, הוא נראה כמו רנג' רובר, משהו מיוחד. צלם לי את זה, אני שולח לך $2,000, אני משתף אותך ברכב שתקנה הקטן. אמרתי, בטח זה גם אפילו רמז מבורא עולם. אז היום בצהריים ישבתי עם הרב יגאל, אחרי שלמדנו ביחד, אמרתי לו, הרב, ככה העניין, תכריע לי, תפסוק בעניין, מה עושים? כבוד האישה, פנק אותה, אבל היא לא רוצה, צד אחד. צד שני, אולי יפחד מכסף וזה, אני יודע שבורא עולם ישך את הכסף, לא בעיה. הכל יסתדר. מה הרב אמר? אל תקנה. הוא אמר, אל תקנה. נגמר הסיפור, אני כבר לא חושב על זה, זהו, נגמר הסיפור. איזה קל זה? איזה קל שיש לך איזה ויכוח. אתה בטוח, הוא אומר, חושב שאתה צודק. אדם שמתווכח, הוא בטוח שהוא צודק. והוא חושב שכל העולם טועים. והיא בטוחה שהיא צודקת. איך אנחנו מכירים את זה? הזוג חכם יושב על כוס קפה, בתוך בית, בבית או בחצר או במסעדה, לא משנה. לא, לא, לא רבים, מנהלים דו שיח, דיאלוג, מדברים אחד עם השני, פותרים את הבעיה. אבל אם עשיתם את זה ולא הצלחתם, מה הרב אומר? נגמר הסיפור, שלום. אתם יודעים כמה בעיות חסכתי בחיים שלי בגלל שיש לי רב? אתם יודעים כמה בעיות בחיים שלי נחסכו ממני? בגלל שאשתי הסכימה איתי בהתחלה, יש רב, יש בורר, שואלים אותו, ומה שהוא אומר, קדוש. צריך שהוא יהיה מוסכם עליכם. וידעת כי שלום ההולך. האדם שהולך על פי התורה הקדושה, ישתבח שמו לעד, אין לו בבית בעיות. זה ממש דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותי השלום. אני אומר לכם, זה גם מדם ליבי. זה כל כך אמיתי, שאי אפשר להכחיש את זה. בחיים לא מתווכחים עם אישה, עם שכל. בחיים. תתווכח איתה עם שכל, היא תמיד תהיה צודקת. למה? היא לא תבין. היא לא תבין אותך גם עוד 100 שנה, כי אתה לא מדבר איתה בראש שלה. היא מדברת עם רגש. אתה מדבר עם שכל. בוויכוח אתה מפסיד. וגם אם ניצחת, אחרי הוויכוח היא בוכה, ואז אתה חייב להגיד לה, את צודקת. אני אומר לך את זה מניסיון. הבאת על הראיות. היא אומרת לך, יש בבנק 20,000 שקל. ואתה אומר לה, תקשיבי, בבנק יש 50,000 שקל. היא אומרת לך, כן, לא? אתה מראה לה בפלאפון, את שומעת? יש פה 50, את רואה? צריכה לבכות. יאו. למה? כי ניצחת אותה. היא לא יודעת שמה זכים אותה. תן להגיש שהיא ניצחה. זה אשתך, זה אדם שלך. הקדוש ברוך הוא הביא לך אותה. כתוב, והיו לבשר אחד. הייתי בשיעור בראש העין ביום ראשון, אז איזה אחד שם בשיעור, בחור מאוד מתוק, מאוד חכם. אמר לי שחוץ לכולכם, סליחה שאני יודע, אבל הוא היה באיזה... לא, זה היה בחתונה. חתונה, סליחה, זה היה במועדון. היה במועדון,
ואז הוא אומר לה, היא באה אליי, אומרת לו, ראית מידי הדי-ג'יי פה? גלגנג, לא יודע אחר הוא לא, זה די-ג'יי אחד. אז היא אומרת לו, אז הוא אומר לה, זה לא הוא, הוא יש לו שיער ארוך, וזה יש לו שיער קצר. היא אומרת לו, לא, זה גגג'נגה, לא יודע איך קוראים לו. אז הוא אומר לה, את יודעת מה? את צודקת, גגג'נגה, יפה מאוד. אחרי שעתיים היא באה, היא אומרת לו, אתה צדקת, זה בכלל לא הוא, זה השני. את צודקת. הוא אומר, תראה איך אמרת, אם אני אצא מתווכח, מה זה יעזור לך? מה יצא לך מזה? אוהב יקיריי, כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, זכור, שכינה ביניהם, מה זה זכור? גבר שהולך ללמוד תורה, גברת יקרה, תהיה אגואיסטית, תשלחי את בעלך ללמוד במדרשה, ללמוד תורה, ללמוד בישיבה, כי שם הוא לומד איך מכבדים אישה, שם הוא לומד איך מוכירים אישה, שם הוא מלמד מה אישה צריכה לשמוע. אנחנו היום דיברנו אולי פרט אחד קטן וזניח אפילו הייתי אומר בשלום בית, יש כל כך הרבה פרטים, זה תורה שלמה, רבי לידור היקר, זה תורה שלמה, איך להתייחס לאישה, מה זה אישה, מה זה גבר, איך מקשיבים לאישה, פעם דיברנו על זה פה, איך מקשיבים לאישה, יש אנשים שמקשיבים עם הפלאפון, אתה יודע איזה טעות זאת? זה זלזול שאין כמותו, כשאתה מדבר עם בן אדם, אפילו לא אישה, חבר, כן? ולפעמים נכנסים לאנשים למשרד, אם אני רוצה לעשות משהו, הוא נכנס לדבר איתי. אז תוך כדי שהוא מדבר איתי, אני נפק בפלאפון. מה זה פלאפון? הוא במחשב, או שאני כותב. אני כאילו, מה זה משחק? אני כותב תשורות, מה שצריך לעשות. ואני לא שם לב ש... תכלס, הוא מפריע לי, כן? אבל הוא עכשיו מדבר איתך, אל תסתכל בפלאפון. אני אומר את זה לעצמי, זה קשה. אז זה חבר, אבל כשעושים את זה לאישה, איזה פוגע זה? איך אתה רוצה שאשתך תאהב אותך ותכבד אותך? אם אתה לא מתייחס אליה בכבוד הראוי, כבוד מינימלי, שלא עושים אותו אפילו לבן אדם נחות כביכול, לא שיש כדבר אדם נחות. אדם שאתה מזלזל בו, אתה הולך לעשות כדבר. באשתך אתה רוצה לעשות כדבר? הילדים שלך, היום זה נהיה מכה עולמית שהפלאפון הזה הוא באמת, אני הפלאפונים שלי, לא בכיס שלי, במשרד. אני שלי בכיס, פלאפון קטן כאן, קטן שיק, רק לשיחות טלפון. שיחות טלפון. כל הדברים שצריכים של המדרשייה ושל הבחורים, כל העניינים, זה רק במשרד, כולם יודעים את זה. שולחים לי הודעה בבוקר, אני לא רואה אותה, בצהריים לא רואה אותה, רק בעיה שאני מגיע למשרד, אני רואה את הפלאפון. למה? זה משבש לך את הדעת. אתה לא מתייחס לאנשים כמו שצריך, אתה לא מתייחס לעצמך כמו שצריך, אתה לא לומד כמו שצריך. זה גם דבר חשוב מאוד בזוגיות, רבי אור היקר. אם אתה רוצה שילך אור בבית, זאת השם, צריך לדעת. כשאתה מגיע למדרשה, כשאתה מגיע ללמוד תורה, כשאת מגיע לדרשה, כשאת מגיע לשיעור תורה, את בעצם שואבת ידע איך אני מצליחה בחיים. אתה שואב ידע איך הקדוש ברוך הוא שמח בך שמחה מקסימלית. יהי רצון שנזכה להיות שמחים, מאושרים, לאהוב אחד את השני, לאהוב כל שמיים בעולם, וכן יהי רצון ולומר אמן. אמן.